צריך ללכת ולהתחבר לאנשים טובים. כך הוא כותב הרמב״ם, שאסור לאדם ללכת ולהתחבר לאנשים לא טובים. למשל, למשל, כשאתה הולך לך לקנות, אתם בעזרת השם בקרוב תהיו חתנים. כשאתם הולכים לקחת דירה, איפה לוקחים דירה? מקום שיש שם שיעורי תורה, מקום שיש שם אווירה של תורה, מקום שיש שם מקווה, מקום שיש שם כשרות. לא להגיד אני לוקח ליד הים, ליד זה שטויות זה. להתרחק מהדעות האלה. שלצערנו הרב, יש הרבה אנשים, והיום בא לנו המכה הזאת של הים, שילמדו לה, התעוררו. ים, מה זה ים? ים, זה הים גדול ורחב ידיים. אז כך כותב הרמב״ם, תקרא לנו את הרמב״ם, דרך בני אדם. הלכות דעות, פרק שישי, הלכה א', דרך בריאתו של האדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר רעיו וחבריו. זהו, איפה רואים את זה בפרשה שלנו? לוט. אברהם אמר לו, תלך איפה שאתה רוצה, איפה הוא הלך? לרשעים. תקף ומיד, סבל. בא עליו כל מיני מהומות גדולות, כן. ונוהג במנהג אנשי מדינתו. לפיכך צריך אדם להתחבר לצדיקים ולשב אצל החכמים תמיד. שמעתם שאתם הולכים למצוא בית איפה יש הרבה שיעורי תורה. יש שם רבנים ישרים, רבנים הגונים, לא חס ושלום רפורמים קונסרבטיביים. זה צריך לחפש קהילה שיש שם תורה. כדי שלימה ממעשיהם, ודחק מן הישעים ההולכים בחושך, כדי שלא יימה ממעשיהם. הוא ששלום אומר, הולך את החכמים יחכם ורואה חסילים ירוע. ואומר, אשר האיש אשר לא הלך בעצה לשעים. וכן, אם היה במדינה שמנהגותיה רעים, בין אנשי הולכים בדרך ישרה, ילך למקום שאנשיו צדיקים ונוהגים בדרך טובים. צריכים להשתדל לגור במקום טוב. אני אומר לכם, או ירושלים, או בני ברק, או ניו יורק. למה זה לא? יש כאן הכל, ברוך השם. יש לך היום ישיבות, יש רבנים, יש פוסקים, יש אנשים הגונים ללמוד במעשיהם. כן. ואם לא היו, ואם היו כל המדינות שהוא יודעם ושומע שמאותם נוהגים בדרך לא טובה, כמו זמננו זה, או שאינו יכול ללכת למדינה שמנהגותיה טובים, מפני הגייסות. הגייסות. או מפני החולי, בשל לבדו יחידי. פעם שאל אותו, ילך למדברות, כך הוא אומר. כן, כן. פעם בא הרבי מסתמה, רבי יוליש, זה היה לפני 60 שנה, הגיע לארץ. אני זוכר את זה, הייתי ילד, אני זוכר שהוא בא, סור אש גדול, אדמו"ר מסתמה, בא מאמריקה לארץ ישראל. אולי הייתי 12 משהו כזה, היה רעש גדול, הרבי מסוים, אולי קצת יותר, לפני בערך 55-60 שנה. אז הוא הלך להיפגש עם גדול הדור. גדול הדור היה חזון איש, אני זכיתי להיות אצלו. אז הוא הלך אצל החזון איש, ואמר לו שהרמב״ם אומר ללכת למדברות. מה הרמב״ם כותב לנו? איך נוכל לעשות את זה? הוא שאל אותו. או שהרמב״ם אומר, אם אין לך בעיר אנשים טובים, לך למדבר, תקרא את זה. לך למדברות. כעניין של אמרה, יושב ובדה ועידום. ואם היו רעים וחטאים שהם מניחים אותו לשב המדינה, אלא אם כן נתערב עמהם ונוהג במנהגם הרע, אצל המערות ולחבח. אצל המערות למדברות. אומר, איפה נלך למדברות ולמערות? זו שאלה ששאל הרבי מסתמר, רבי יוליש, היה גאון גם כן, את החזון איש. אתם יודעים מה ענה לו החזון איש? הרבה מילה שלו. ככה. אמר לו, הישיבות, זה המערות. תלך לישיבות ש... תוך ארבע עמות של תורה, כולם תלמידי חכמים, כולם צדיקים, זה מה שמתכוון הרמב״ם. ילך למערות, אז צריך שיהיה מערה שיש בחור. יכול להיות מערה יפה, יש גם כן ירקודיישין, יש אוויר טוב. זה מערה שיושבים בה. זאת אומרת, אתם צריכים לדעת לא להתחבר לרשעים, זה מאוד חשוב. לצערנו הרב, היום, אלה שגרים בניו יורק, ברוך השם, קל להם. מיין סטריט, פה, שם, ברוך השם, אפילו פה, באזור הזה שרובם שחורים, אבל יש למעלה, ברוך השם, יש תלמידי חכמים, צדיקים, יש, יש. אבל אם האדם הולך לעיר אחרת, צריך להיזהר מאוד, בפרט אתם, אם חלק מכם יהיו רבנים, לפעמים זורקים אתכם לאיזה מקום בסוף העולם. אז זה צריך, מה, שאתם מוכרחים להציל יהודים, זה גם תפקיד, גם תפקיד, לקרב יהודים לאביהם שבשמיים. צריך לארגן שמה, מכל הפחות, מערה אחת, שזה בית הכנסת עם שיעורי תורה, ולא לעשות רק תפילה. זה הבעיה הגדולה אצל הספרדים. תראו, אצל האשכנזים,
הם יש להם הרבה מה ללמוד מהם. כשהם הולכים להקים קהילה, מה הם עושים? קודם כל חושבים על תלמוד תורה, על ישיבה, על מקווה, אחר כך הם מתפללים בשטיבל, יודעים מה זה שטיבל? סתם חדרים, מתפללים. מה הבעיה? יש להם כסף, בונים בית מדרש גדול. אצל הספרדים לצערנו, קודם כל בית הכנסת, זה הכי חשוב בית הכנסת. זה גדול, יפה, זה טעות, זה לא חשוב כל כך. קודם כל צריכים לבנות את המערות. מה זה המערות? מקום של תורה, כן? זה מה שאומר הרמב״ם, קודם כל שיהיה לנו מקום של בני תורה. אם לא, כל זה שטויות. אז מה, יש בניין גדול, נו, אז מה? אני אראה לכם בניינים במנהטן. תלכו בכל מיני מקומות בעולם. אני פעם הייתי מסתובב, פתאום אני רואה מגן דוד גדול. הלכתי שם, ראיתי איזה צ'רץ'. מה התברר? היה בית הכנסת, אף יהודי כבר הלכו משם, עשו איזה צ'רץ'. יש גם במנהטן, אתם יכולים לראות, בכל מיני מקומות, שזה היה פעם בתי כנסיות. בברוקלין מלא יש כאלה. תלכו פעם בקרונהייטס, תסובבו, תראו מלא בתי כנסיות, שלפני אולי 100 שנה היה בתי כנסיות מפוארות. היום הם נהיו צ'רץ' או אני יודע מה עשו בזה בניינים. היסוד זה החינוך. כשאתה מקבל חינוך טוב, כשאתה מלמד, תראה הרמב״ם איך דייק שאנשיה הטובים. לא אמר שיש שם בית הכנסת. שאנשיה הטובים. אם יש אנשים טובים, אז הכל יש. אז מה צריך להתפלל בית הכנסת מפואר? נכון, לרומם בית אלוהינו, יש פסוק. שאם יש לכם כסף, תעשו בית הכנסת יפה. נכון. אבל אם יש מעט כסף, מה קודם כל? קודם כל תלמוד תורה ומקווה, אין ספק. לבנות מקווה, זה שחיטה כשרה. שני יהודי יוכל לחיות באותו מקום. אז אנחנו היום בעזרת השם לומדים את זה מאנשי סדום. שאלות הלך לרשעים. ובזכות מה ניצל? לא בזכותו, בזכות אברהם. לא היה לו שום זכות. הלכת לרשעים, מה יש לך לעשות איתנו? כשברוך הוא אמר, ויזכור אלוקים את לוט מתוך ההפכה. זכר אותו בזכות אברהם. למען ציפוי יגדיל תורה ויעדיל את ידיו יחדיו שמרבה.